טוב, שלום לכולם, אנחנו מתחילים. קוראים לי גלעד, למי שלא מכיר אותי, נושא ההרצאה שלנו היום סדנה מספר 1 בעניין של גרפולוגיה. מה זה גרפולוגיה? גרפו זה כתב, לוגיה זה תורה, תורת כתב היד. על פי כתב ידו של האדם אנחנו נוכל ללמוד לזהות את תכונות האופי שלו ואת התת מודע שנמצא בתוך האדם. הרבה פעמים יש סתירה בין כתב היד לבין האדם. האם הכתב הוא יותר אמיתי? אפשר לבוא ולהגיד שכן. הדבר הראשון שאנחנו נתחיל זה קודם כל חזותית. הדבר הראשון שאתם רואים כתב יד, תנאי הכתיבה צריכים להיות על דף חלק. בלי שורות, דף A4, 15 שורות, חתימה בסוף. כאשר יש לנו את כל הדף מול העיניים, הדבר הראשון שאנחנו צריכים זה מבט. להסתכל ולהרגיש את התחושה הראשונית. כמו שאדם הולך ברחוב, והוא מסתכל על מישהו ויש לו איזה מין תחושה על אותו אדם. או כשהגברת מכניסה את החתן הראשון הביתה, ואמא שלה אומרת, הוא לא נראה לי. את ששואלת, אמא, מה הבעיה? למה הוא לא נראה לך? היא לא דיברה איתו, היא לא בדקה את התעודת בגרות שלו. כלום. היא הסתכלה עליו, והיא ראתה שהוא פשוט לא נראה לה. אין לנו הסבר לזה. אף גברת לא יכולה לקנות חולצה באינטרנט. חולצה היא לא יכולה להסביר מבחינה רציונלית למה זאת כן ולמה זאת לא. החלק האינטואטיבי הוא חלק שחשוב להפעיל אותו בהתחלה, אחר כך לנתח את הכתב בצורה מסודרת, בצורה לוגית, ואחר כך את אותה תחושה שהתחלנו בהתחלה לנסות לצרף לאבחון הרציונלי. נתחיל לאט לאט עקב בצד אגודל. אני הולך להראות לכם כתב, ואני מאוד מבקש שתראו את הכתב, אתם יכולים להגיד כל מה שאתם חושבים. ראיתם את הכתב? איזה תחושה הוא נותן לכם? כתב מספר 1, תסתכלו. לא מסודר, חרבש. איזה תחושה הוא נותן? איזה סוג של בן אדם זה? תחושה של פיזור נפש. בשורה התחתונה, המבט הראשוני מבחינה ויזואלית הוא לא נראה לכם. אוקיי? יפה. חוסר יושר. אוקיי, כל מה שאתם רוצים אתם יכולים להגיד. הלאה, אנחנו נתקדם כתב הבא. מהי התחושה הראשונית שאתם רואים? הייתם רוצים שהוא יהיה החתן שלכם? למה לא? או... סבתא שלי תמיד הייתה אומרת, אם יש לך חבר שהוא יותר מדי צדיק, יותר מדי טוב, תבדוק מה הוא רוצה. תבדוק מה הוא רוצה. כשאתה רואה כתב, שהכתב הזה הוא יותר, אחד, שימו לב, אחד הסימנים לאי יושר בכתב היד, זהו סממן שכל הכתב נראה כל כך יפה כמו כתב דפוס. זאת אומרת, האדם מציג, חבר'ה, תראו כמה שאני מסודר, תראו כמה שאני בסדר. זאתי הבחינה הראשונית שאנחנו צריכים לכתוב ולבדוק בכתב. בחינה ויזואלית, לראות, לשמור את התחושה הזאת, להרגיש אותה, אחר כך להיכנס למיקרו. רק אחר כך נכנסים למיקרו. היסוד השני שעליו אנחנו בונים את כל העניין של הגרפולוגיה, האם הכתב הוא איטי או האם הכתב הוא מהיר. וזהו אחד הסממנים החשובים ביותר שיש בכתב. אם בן אדם כותב מאוד מהר ומאוד לא יפה, האם האדם הזה הוא אדם נורמלי? כן. כן. הוא עושה את הפעולה בצורה מאוד מהירה, לכן זה יוצא לו לא יפה. אם הוא עושה את זה... אבל עצם הפעולה היא פעולה נורמלית, נכון? אם הוא כותב מאוד מאוד מהר ומאוד מאוד יפה, הוא מוכשר מאוד. זה כבר כישרון? תכף נראה על מה זה מעיד, אבל זה כבר כישרון אילאי. אם אדם כותב מאוד לאט ומאוד לא יפה, זאתי כבר בעיה שמדליקה נורה אדומה. כל כך אתה עושה את זה לאט, וגם זה יוצא לך לא יפה. בחיים, כל דבר שאתם עושים בחיים, בן אדם מסדר את הבית. הוא מסדר אותו כל כך לאט,
והבעל נכנס, הוא רואה את כל הבית בלגן. אשתו אומרת לו, כבר 5 שעות אני עובדת לנקות את הבית. אבל היא לא רואה את זה סדר. ואם בן אדם כותב לאט ויפה, זה נורמלי? כן. זאת אומרת, השלב הראשון שאנחנו מסתכלים על כתב, זה מבחינה ויזואלית איך הוא נראה. השלב השני, אם הוא איטי או מהיר. בינתיים, היום אנחנו מסתכלים על הכותב. אם הכותב כותב מהר, או הכותב כותב לאט. הקונפליקט. כתב היד מחולק לשלושה חלקים. אזור עליון, אזור אמצעי ואזור תחתון. כאשר אנחנו צריכים בכתב היד לדעת איזה אזור הכי בולט אצל האדם. נתחיל קצת עם פרוינד. בן אדם אחד בן 63 סובל מסוכר. אסור לו לאכול סוכר. הנכדים והילדים באו לבקר, הביאו בונבוניירה טובה ומתוקה, נחמדה ונעימה. אשתו, כאשר היא ראתה שהוא לקח, הסתכל על הבונבוניירה, לקחה את הבונבוניירה, הכניסה אותה לפריזר, עמוק עמוק בתוך הפריזר. בשעה 2 בלילה, כאשר יש שקט בבית, ואיפן כובע כובע יער כי אין איש, מיד הוא מתגנב לכיוון המקרר. פותח אט אט את הפריזר למעלה ומתחיל להוציא אחד אחד, את העוף, את החלות, עד שהוא מגיע לבונבוניירה הנכספת. כשהוא מגיע לבונבוניירה הנכספת, הוא מיד חוטף אותה, אך אוי ובוי לו לשובב, הוא קיבל מכה מאחורה מהפריזר, ובום מאוד גדול, העוף נפל על הרצפה, הבונבוניירה נפלה על הרצפה, הגברת עם שערות קמה מן המיטה כמו עץ שיטה, וכיוון שאנחנו נכנסים לחודש אדר, אני לא רוצה להמשיך את הסיפור. בא פרוינד וטוען, טענה מאוד מאוד מעניינת. האם זה קרה לו במקרה? זה שהוא פחד, האם זה גרם לו לקבל את המכה? פרוינד בא וטוען שיש דבר כזה, שכאשר בן אדם מרגיש משהו, דוגמה, אתה עומד עם צלחות, עוזר לאשתך, פתאום חמתך נכנסת. בום, נפלו כל הצלחות. סתם נפלו כל הצלחות. יש ילדים במשפחות שהילדים האלה כל הזמן מקבלים מכה. עכשיו, יש ילד אחד שאף פעם זה לא קורה לו. ויש ילד אחד, תמיד הוא הלך ברחוב ונפל עץ ונפל פסנתר מקומה שלישית, וגברת אחת חזרה בתשובה, זרקה את הטלוויזיה מקומה חמישית. וזה נפל לו בדיוק על הראש, ותמיד תמיד זה קורה לו. בא פרוינד וטוען שהגוף שלנו, אנחנו אנשים שזקוקים להרגיש שאנחנו קיימים בעולם. אם אנחנו לא מרגישים שאנחנו קיימים, הגוף דורש את הקיום. וכיוון שהגוף דורש את הקיום, אתה יכול להיות אדם נגיש למכות. למה? הדימוי העצמי שלי מאוד נמוך, אני לא מרגיש את עצמי. וכיוון שאני לא מרגיש את עצמי, אז הגוף רוצה להרגיש שהוא קיים. וכיוון שהגוף רוצה להרגיש את הקיים, זה לא במקרה. כשנדבר על הפרעות אישיות, ישנה הפרעה שקוראים לה הפרעה גבולית, שבהפרעה גבולית מאוד מתאפיין ילדים שמאוד מאוד מקבלים מכה. הסופר אגו זה האזור העליון של כתב היד. שימו לב, לקחתי פה 3 אותיות, דלת, למד וקוף, כתבתי כאן את המילה דלק. כאשר האזור האמצעי מסמל את האות דלת, את החלק האמצעי של האות למד ואת החלק האמצעי של האות קוף, האזור העליון מסמל את החלק, האזור העליון של האות למד, והאזור התחתון מסמל את האזור התחתון של האות קוף. אנחנו מחולקים לשלושה דברים. יש לנו אזור עליון שנקרא סופר אגו. זה המצפון, שעל פי הקבלה זו הנשמה שמשכנה במוח. האזור התחתון זה האיד, זה כל החלק שאחראי על היצרים. אנחנו אנשים שנלחמים, לא משנה אם אתה יהודי, דתי, גוי, לא משנה. אתה נלחם בעצמך. יש דברים שאתה רוצה לעשות אותם, אבל מצד אחד זה לא מצפוני. מה נקבע, מה נכון ומה לא נכון? עד גיל 5. עד גיל 5, שאנחנו גודלים, ההורים אומרים לא, ההורים אומרים כן, זהו האזור. כאשר אנחנו מסתכלים על כתב היד, אנחנו צריכים לראות. איזה אזור יותר מפותח? והאבחון הראשון שאנחנו עושים הוא לעצמנו. הברית מילה הראשון שמועל מעל זה את הבן שלו. אחר כך הוא מתחיל למול עוד אנשים. האבחון הראשוני, אם נבין טוב טוב את הכתב שלנו,
נוכל להבין גם טוב את הכתב של אחרים. מסתכלים על כתב ומיד מצליחים ומנסים לראות איזה אזור יותר דומיננטי. האם האזור העליון, האם האזור התחתון, האם האזור האמצעי. אזור עליון יותר דומיננטי, יהיה שייך יותר לדמיונות, יותר לסופר אגו, למצפון. אזור תחתון יהיה אחראי יותר על יצרים, על דחפים ועל מעשיות. בואו נתחיל לאט לאט עקב בצד אגודל. אם תשימו לב בשני הכתבים שלפניכם, האזור הבולט בכתב היד הוא האזור התחתון. הוא הכי ארוך שיש בכתב. למרות שבכתב שכתוב בו בחרתי לספר מעט, מחקתי את השם של האדם, יש גם אזור עליון שהוא בולט. אבל האזור התחתון הרבה יותר בולט. אזור תחתון מייצג גשמיות, ארציות, רכוש, יצרים, חומרנות, הרבה יותר אהבת כסף. כל מה שקשור לסיפוק הצרכים של הגוף לפי עיקרון ההנאה. זאת אומרת, אם אתה יודע שבן אדם אוהב, אם אתה מסתכל על כתב ואתה רואה שהאזור התחתון שלו מאוד מאוד גדול, אז הוא לא כל כך יבוא לשמוע הרצאה בעניין של גרפולוגיה או בנושא של קבלה או כל הנושא הזה. זה פחות מעניין אותו. כל החלק האינטלקטואלי הרבה פחות מעניין אותו. האזור העליון. האזור העליון מייצג את עולם הרוח. מוסריות, שאיפות, לימודים, מסורת, אידיאלים, ערכים, כל מה שמהווה תחליף לעולם הגשמי. שימו לב בשני הכתבים שלפניכם, האזור העליון הוא מנופח יותר בכתב היד. ואם יש בלונים באזור, ידידנו היקר הוא פנטזיונר. ככל שיש יותר עיגולים לכיוון למעלה, צורות לכיוון למעלה, ישנו יותר דמיונות. אם יש רק אזור עליון והאזור התחתון לא קיים כמעט בכלל, זאת אומרת ידידנו היקר, כל היום הוא מדמיין, אבל תכלס בשטח, כלום. אחד שיש לו רק אזור אמצעי הוא למלם. הוא לא מזיק והוא גם לא מועיל, הוא בסדר, אין לו רעיונות והוא גם לא מבצע, בסדר. אבל זה שיש לו רעיונות והוא לא מבצע אותם, זה גורם גם איזה מין תחושה לא נעימה בנפש. כאן אתם רואים את האזור האמצעי שהוא מאוד בולט בכתב היד. כאשר אין אזור אמצעי, יש בעיה. אם האזור האמצעי הוא מאוד קטן והאזור העליון מאוד מאוד גדול, זאת אומרת יש כל כך דמיונות שאפילו מפריעים לתפקוד היומיומי. באזור האמצעי אנחנו בודקים את התפקוד היומיומי. אם האזור האמצעי הוא מאוד חלש, אצל האדם התפקוד היומיומי מאוד מאוד חלש. אם תשימו לב על הכתב הזה, למשל דוגמה, תחפשו את האות למד בכתב. היא עולה למעלה? ממש לא. אם אנחנו ניקח האות מאוד מנופחת, כולה נמצאת במרכז, האות למד מהתקן שלה, היא אמורה לעלות למעלה. גם האות ת, גם האות צדיק סופית, פי סופית, הן צריכות לעלות למעלה. כאן הן פשוט לא עולות. הכותב בתת מודע שלו מתרכז יותר באזור האמצעי, וזה גם סמל הרבה יותר פחד. פחד לצאת, פחד גם לחשוב יותר מדי בגדול. אל תחשוב על זה, לא צריך. אתה שומע אנשים, תשמע, אל תחשוב על דברים כאלה, ואל תדמיין לעצמך כל מיני דברים כאלה, אחר כך זה לא יהיה נחמד וזה לא יהיה טוב. אלו הם שלושת האזורים. בואו נעשה תרגול קטן. כתב מספר אחד. איזה אזור שולט? העליון. כתב מספר שתיים? יופי. כתב מספר שתיים, האם אתם מכירים את הבן אדם הזה? זוהי חתימתו של יאסר ערפאת. אם אתם תשימו לב את האזור התחתון, כמה שהוא חזק יורד לכיוון למטה. מצד שני, כשאנחנו נלמד על מהלך השורות, החתימה שלו מאוד עולה. זאת אומרת, כשהחתימה מאוד עולה, היא מסמלת המון אמביציה. גם המון מרץ והמון נוכחות. היא חתימה גדולה,
שאתם אפשר לראות נוכחות מאוד מאוד חזקה בתוך החתימה. הסתכלו נא בבקשה בכתב יד זה, אני הולך איתכם מן הקל אל הכבד. איזה סוג של כתב, איזה אזור שולט? רבותיי, שימו לב, קודם כל דבר מאוד מעניין. שאלתי אתכם מקודם, איזה אזור בולט? כולכם אמרתם עליון. שאלתי אתכם, איזה אזור בולט? כולכם אמרתם תחתון. כאשר שאלתי אתכם, איזה אזור הייתה כאן שתיקה? השתיקה הזאת מעידה שכל האזורים בסדר. השתיקה הזאת בעצם באה להודיע לנו, האם אתם מסתכלים, אתם תסתכלו על כתב, ופשוט הכתב לא אומר כלום. תעבדו עם הסימנים, תראו, אזור עליון, הכתב לא אומר לי כלום. סימן שהבן אדם לא אומר כלום. לא. כשאני שאלתי איזה אזור בולט, שלושת האזורים בולטים. האזור התחתון, האזור האמצעי והאזור העליון. אם את תקראי את הכתב, שמי איציק החייזר, נולדתי באיסטנבול שבטורקיה, החללית שלי בטעות פלטה אותי בטורקיה. כבר בסגנון הכתיבה של האדם אתה יכול לראות שבעצם יש מרץ, זה לא בן אדם, גם בדרך כלל בעבודה, יש לכם מבחנים לעבודה, אומרים לכם, תספרו בבקשה את היום הראשון שהיה לכם בעבודה. ואתם מספרים, היה יום מעצבן מאוד, הבוס מאוד צעק עליי, פחדתי, לא הסתדרתי עם זאת שנמצאת לידי, ככה עבר היום ומקווה שיקבלו אותי או לא יקבלו אותי. אנחנו נקבל כזאת גברת לעבודה? לא. ואם אחת תרשום, זה היה יום מאוד מצוין, השתלטתי על המשרד תוך 5 דקות, דיברתי עם ההוא, דיברתי את זה, הכרתי את הבוס, סידרתי את הזה, הכל היה מסודר, תפסתי את השולחן, אני יודעת גם איפה האינטרנט והכל בסדר, נקבל אותה לעבודה? יש כאן מרץ יותר מדי, יש לה אמביציה, יש לה כוח, אבל היא גם יכולה להשתלט על המשרד. היה זה יום נחמד, ניסיתי להכיר את העבודה, ניסיתי להכיר את האנשים, אני מנסה ללמוד את העבודה, ומקווה שהכל יהיה בסדר. זה כבר נשמע הרבה יותר טוב, הרבה יותר טוב. גם בעצים, כשמציירים עצים, גם בעצים יש אזור עליון ואזור אמצעי ואזור תחתון. אז אם בן אדם יצייר עץ, שהגזע שלו יהיה קטן מאוד, וגדול מאוד, העץ, אז רואים שהחלק של הגזע הוא קטן, אין פרופורציה בציור של העץ. לכן כשמציירים עץ, צריך לצייר את העץ בפרופורציה. אבל את האמת, גם גרפולוג הכי טוב שיש בעולם לא יצליח לזייף כתב. בסוף קולטים אותו. אין מה לעשות. גם בעץ וגם בכתב, בשביל זה אנחנו לוקחים כמה אופציות. בכל זאת יש כאן איזשהו אזור בולט. בשורה התחתונה, אם תשימו לב לכתב הזה, יש בו משהו מאוד מעניין. השוליים בשתי הצדדים ישרים כמו פלס. השורה ישרה כמו פלס. חתימה מאוד קרובה לכתב. כאשר החתימה מאוד קרובה לכתב, זה מעיד על בן אדם שמה שהוא כתב, אני עומד מאחורי מה שכתבתי. אם בן אדם חתם, גמר לכתוב, חתם ככה בסוף, חתימה, מרחק מאוד גדול בין הטקסט לחתימה, מה שאני כתבתי ועל מה שאני חתמתי, זה שני דברים אחרים בכלל. הכתב מעיד על אינטליגנציה מאוד גבוהה, אבל בכל זאת, האזור התחתון הוא די חזק, זאת אומרת, עם כל האינטליגנציה הגבוהה שיש לו, עדיין הוא אינו מקיים את דברי חז"ל, איזה הוא גיבור הכובש את יצרו. זה כתב ידו של ביל קלינטון. הלאה. איזה אזור בולט כאן? תחתון חזק. נכון, אבל התחתון הוא חזק מאוד מאוד. שימו לב דבר מאוד מעניין בכתב הזה. הוא כותב, אני מגיש לך בזאת את ההתפטרות. החלטתי להתפטר מן הממשלה כדי להמשיך את המאבק למען הגשמת היעדים הלאומיים. אישיות פוליטית. לא מדבר. כתוב, אני מגיש לך בזאת את ההתפטרות. מה קרה למילה התפטרות? התכווצה. האם הוא שמח מזה שהוא התפטר? הוא לא שלם עם ההתפטרות. הוא לא שלם עם ההתפטרות.
אם בן אדם כותב לאשתו היקרה ומביא לה פרחים, ושם לה פרח וכותב לה, אני אוהב אותך, אבל המילה אוהב פתאום נהייתה קטנה. אז פה אתה יכול להגיד, רגע, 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 מה כאן קורה? היה לי פעם אחת כתב, אני יכול להיות, או, אם בן אדם כותב, אני אוהב אותך, אז אתה יכול להבין שידידנו היקר את הדבר הכי שהוא אוהב זה את עצמו. נכון, וזה דבר חיובי שבן אדם אוהב את עצמו. היה לי פעם אחת כתב, הגיש אליי בן אדם קורות חיים, ואומר לי, אני הייתי בקורס טייס. הסתכלתי על המילה טייס, היה לה זוויות, וכשנגיע לעניין של הזוויות, אנחנו נראה זווית ימנית, זווית שמאלית, זווית ישרה. אמרתי, אם הוא היה בקורס טייס, אני צנצנת. ביררנו את העניין הזה, ידידנו היקר חשב פעם שהוא היה קטן, בגיל 10, שהמורה אמרה, מה אתה רוצה להיות שתהיה גדול? אז הוא אמר שהוא רוצה להיות טייס. כן. אז זה הקורס טייס שהוא היה בו. מתקדמים. שני כתבים אחרונים כדי להמשיך את התרגול. כתב מספר אחד, איזה אזור מאוד חזק. אמצע. יפה. כתב מספר 2, עליון. מהי התחושה שלכם לגבי כתב מספר 1 מבחינה ויזואלית? מאיזה אינטואיציה אתם חשים? מה יש לכתב הזה? כן, נעים. עכשיו שימו לב דבר מאוד מעניין, הכתב מאוד אסתטי. נכון? כאשר בין הכתב הוא יפה מאוד ואסתטי, יש אנשים עם חוש לאסתטיקה. יש להם חוש מאוד טוב לאסתטיקה. אנחנו מתחילים עם הטיפוסים. מה זאת אומרת הטיפוסים? בואו ננסה לדבר קצת על הנושא של הדמיון. בנושא של הגרפולוגיה אנחנו צריכים לדמות ולנסות לעשות דמיון. בואו למשל דוגמה ניקח. אם אני אומר שבן אדם דומה לקו ישר, הוא דומה לקו ישר, איזה סוג של בן אדם הוא? חמוץ, מתוק, חמוץ מתוק. אם בן אדם אני אומר שהוא דומה לקו ישר, זאת אומרת שהוא בן אדם. הוא ישר. הוא מגיע לעבודה בזמן. יוצא מהעבודה בזמן. הוא אומר לאשתו, אשתו שואל אותו, תגיד לי, למה אתה לא אומר לי שאתה אוהב אותי? ואני לא מבין מה שאת רוצה. בחתונה היינו ליד כולם. אני אמרתי, אני אוהב אותך. במידה ויחול שינוי, אני מודיע. הבן אדם ישר. הוא מבין את כל העניין, הוא יודע שאם יחול שינוי, ידידנו היקר, הוא מודיע. בן אדם דומה לחוט. איזה סוג של בן אדם? הפכפך. עוד דברים טובים, לא טובים. הרמומי, איש מחירות. מצבי רוח. יפה. מצבי רוח משתנים. לשון חלקלקה. חורש מזימות. התלבטויות. כישרוני בעל כושר יצירה. הוא יודע לנווט וללכת כמו פיל בחנות חרסינה. פשוט יודע לעשות את כל הזיגזגים האלה כמו שצריך. ישנם ארבעה צורות שאנחנו הולכים ללמוד אותם, שאנחנו נחפש בכתב את הצורה הדומיננטית שיש. האם ידידנו היקר דומה לזווית? האם הוא דומה לכמר? האם הוא דומה לקערה? והאם הוא דומה לחוט? נתחיל עקב בצד אגודל. כשהיינו בבית הספר, המורה לימדה אותנו לכתוב א', ב', ג', ד', א'. אחר כך, למדו אותנו, במקום לכתוב את אותיות הדפוס, לימדו אותנו לכתוב אותיות בכתב יד. היום, כשאנחנו מסתכלים על הכתב שלנו, האם אנחנו כותבים בדיוק כמו שהמורה יוכבת לימדה אותנו? כל אחד לפי הנטייה שלו בוחר לכתוב ומעצב את הצורות של האותיות. קחו דוגמה. הנה לפנינו דוגמאות של האות עין. שימו לב כמה שינויים יש מהתקן. בואו ניקח את המילה הראשונה שהיא המילה בערב.
אז אנחנו יודעים שגם האות עין היא אות נפוחה וגם יורדת לאזור התחתון. אותו דבר אצל שר אבי, נכון? ואיפה שכתוב את המילה מקצוע, אז האות עין בסוף אמנם היא נמצאת באזור התחתון, אבל היא קיבלה תוספת. קיבלה צ'ופצ'יק אחד. מאיפה הוא הביא אותו תכף נראה. איפה שכתוב את המילה עקב, העין נראית כמו ציפור. ממש ציפור. אנחנו נראה פה כמה כתבים שאתם בכלל לא תאמינו שהאות היא במיקרו. כי אם אני אראה לכם רק את האות עין, איפה שכתוב במילה עקב, אתם תראו רק את האות עין, אתם לא תדעו גם איזה אות זאת. אנשים שיש להם כזאת אות עין, בדרך כלל הוא מגיע בכתב מהיר. יש להם קצת אוהבים ציפורים. ידידנו היקר בלתי תפיס. הוא ציפור. אנשים שקצת מאוד קשה לתפוס אותם. מעופפים. בלתי תפיס. לא תדע מתי עלול ילד. זה למציא עלול. הוא קצת קשה לקלוט אותו. אוהב את חיי החופש שלו. אוהב חופש. כשנלמד בקורס על האותיות, אנחנו נראה שיסודות האוויר הם היסודות שמאוד אוהבים חופש, שהם תאומים, דלי ומאזניים. אלה יסודות שחייבים חופש. שימו לב על המילה כמעט כמו X. עכשיו, האות עין הזאת היא אות שכתובה בצורת דפוס. ממש בצורת דפוס. אנשים שיש להם אותיות דפוס בכתב, הם מסמלים אנשים תרבותיים, מנומסים. אם יש להם יותר מדי אותיות דפוס בכתב, והכתב יותר מדי מסודר, אז הנימוס שלהם כבר נהפך להיות משהו אובססיבי. תמיד הוא מחייך בצורה כזאת. איזה מין, אתה מרגיש שיש כאן איזה משהו לא טבעי, לא אמיתי, מזויף. הכל בשביל לחייך, להגיד תודה רבה, תמיד היא תשב בשולחן בצורה מנומסת, היא תשתגע לבקש את הכל משם. אבל לא נעים לה לבקש את זה משם, היא לא תבקש. היא פשוט לא תבקש, יהיה קשה לה, היא אוהבת שהכל יהיה מסודר. תשמעו ממנה הרבה פעמים את המילה, לא נעים להתנהג בצורה כזאת. ילד, זה לא נעים, אנחנו הולכים עכשיו לסבא וסבתא, אל תיגעו להם בתיקים, זה לא נעים, ככה לא עושים. חוסר ספונטניות, וחבל. הקערה. הסימבוליקה של הקערה היא נחמדה. הקערה דומה לחיוך. אנשים שכתב ידם מאוד קערתי, אנשים שמחים שפועלים בדרך כלל מהרגש. יש להם הרבה נכונות לתת, יש להם תפקוד חזק של הרגש. אדם רגשן, השיפוט נובע מתוך הרגש. טיפוסים מאוד סגלטנים, אוהבים לעגל פינות. רך, אדיב, עדין, פתוח לדעות, רעיונות חדשים, תקשורת מצוינת. עכשיו עוד נקודה מאוד שאני מדבר על מעגל פינות. אתם מכירים אנשים כאלה שמגיעים לחנות, מבלבלים את המוכר שעה וחצי, אחר כך הם לא רוצים לקנות כלום, אבל הם מרגישים שלא נעים להם מהמוכר. הוא לא מרגיש, הוא לא נעים לו מהמוכר, הוא בכל זאת חייב לקנות משהו. כאן ההשפעה הרגשית היא מאוד גבוהה, כי הוא מרגיש כאילו הוא פגע במוכר. הוא בן אדם מאוד רגיש, ולכן הוא יוותר תמיד, הוא לא יתווכח על כספים. אתם רואים אנשים שלא יודעים לבקש את מה שמגיע להם? לא יודעים לבקש את מה שמגיע להם. אז כאן הפעולה של הרגש היא פעולה שעובדת הרבה יותר חזק. הרבה יותר חזק. אלה הם אנשים שבדרך כלל כתב ידם נמצא הרבה יותר בקערות. בהמון קערות. בואו נראה את הקערות. בואו נסתכל למעלה בחתימה באנגלית. של מי החתימה הזאת? של וולט דיסני. רואים את החתימה? ככה חותם וולט דיסני. תראו כתב של בן אדם מבוגר, שהכתב מלא קערות, גם למעלה, איפה שמסומה לחץ, יש סמיילי כזה מאוד נחמד, קו קערתי מאוד מאוד נעים. אם תשימו לב על המילה שלושה, אתם רואים את החץ? כן. השין, תסתכלו איך כתובה השין.
בשכיבה. זה דומה לבן אדם שיש לו עכשיו אוזניות, הוא שוכב על המיטה, מסתכל על הקיר ושומע שירים מאוד עצובים. מין תחושה של עצבות. אנשים שיש להם קערות כאלה, זה בדרך כלל תחושה של, יש מאוד רגישים, אבל הרגש שלהם מאוד מופנם, הם נכנסים מאוד מהר לדיכאון. נכנסים בפנים ככה, מתכנסים בתוך עצמם. ככל שהקערה עמוקה יותר, אם תיכנסו לבריכה, ככל שאתם צוללים יותר בבריכה, אתם מרגישים לחץ באוזניים. אבל ככל שהקערה יותר עמוקה, הרגש הוא יותר מופנם. ככל שהקערה יותר פתוחה, הרגש יותר מוחצן. אם תשימו לב, אתם רואים את האות למד במילה פליירים? האות למד הייתה צריכה להיות כתובה בקער. ככה. אבל היא הפוך קערה. בן אדם עם מחשבות מאוד נעימות ומאוד טובות. כשאתה מסתכל על הכתב הזה, אתה אומר לי, תשמע גלעד, אתה לימדת אותנו שקערה מסמלת חום, מסמלת רגש, אבל עדנו היקר, פעם הכתב שלו ככה, ופעם הכתב שלו ככה. זה אומר שהוא בן אדם שהוא. פעם הוא ככה, ופעם הוא ככה. נכון, ככל שהשינויים גדולים בכתב היד, ככה האדם יותר אבגוני. ישנם כתבים שאפשר לראות ארבע צורות של האות עין. אני אראה לכם את זה. גם בעין בדפוס וגם עין כזאת וגם עין של ציפור. וכשאני הסתכלתי על הכתב הזה, עד שבסוף ידעתי שהגברת הזאת היא עורכת דין, ואז הבנתי, יש עכשיו בן אדם, ידידנו היקר צריך להוציא אותו מהכלא, אני עכשיו צריכה להיות כזאת. אני אהיה כזאת. אני מחר צריכה להיות כזאת. אני צריכה להיות כזאת. אם קערה מסמלת חום, רגש ואהבה, ואזור תחתון מסמל מעשיות ויצריות. הכתב הזה שכתוב בו על הפליירים השני חצים, איזה אזור בולט? התחתון וגם העליון, נכון? אם האזור תחתון מסמל יצריות ומעשיות והוא בא בקערה, איך אנחנו נסביר את זה? נכון, וזאת אומרת, והדרך שלו לתת או להעניק, או כדי להשיג את מה שהוא רוצה, היא דרך שהולכת ברגש. אתה הולך ברחוב, תופס אותך, חבר שלך נותן לך חיבוק, והולך איתך שלושה צעדים קדימה. הוא בן אדם שצריך ממך עכשיו משהו דחוף. הוא פשוט רוצה ממך משהו דחוף. הוא נותן לך איזה מין חיבוק, שהחיבוק הזה בא להגיד לך, תשמע, אני אוהב אותך. הזווית. כשאנחנו מדברים על הנושא הזה של זוויות, הזווית בעצם מסמלת דבר ההפוך מהקערה. אמא מסמלת קערה, חום, רגש ונעימות, והזווית מסמלת משהו בדיוק הפוך. ככל שיש זוויות יותר בכתב, יש יותר קור רגשי, יש יותר עגשנות. אלו הם אנשים סוליסטים. לי יש את הדרך שלי, את הכיוון שלי, אני אלך בדרך שלי ובכיוון שלי, ואתם תלכו אחריי. שימו לב, זוויות בכתב היד יוצרים עקשנות, קור, מחלוקות. טוב שיהיו מדי פעם זוויות בכתב, אבל מכל הכתב מלא זוויות. וגם אם אתם תראו כתב של גברת, שכל הכתב מלא זוויות, אז הגברת הזאת בלשון הרחוב היא אחלה גבר. כמו שאומרים. למה? כי התכונות הגבריות שייכות יותר לזווית. בואו נראה דוגמאות. הנה בואו נראה על הכתב שנמצא בצד שמאל למטה. כתוב אנחנו בעיר אור יהודה. נכון? ואם תשימו לב על המילה בית, במילה בעיר, כיצד היא נראית? בזווית. שימו לב איך הוא בחר לכתוב את המילה בתוך. ככל שהזוויות חזקות יותר, אז יש כבר מתחיל להיות סכנה. תסתכלו בכתב שמאל למעלה. הוא חיבר את כל המילה למצב כזה של זוויות מאוד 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 חזקות. איזה תחושה הכתב הזה נותן לכם? כתב בצד שמאל למעלה. זה כתב חתימה. זה חתימה, יפה. זה כתב שבסוף יש חתימה, ואחר כך הוא המשיך לכתוב עוד משהו.
וכאן אנחנו יכולים לראות את החתימה, כמה שיש לה זוויות מאוד מאוד חזקות, מאוד מאוד מסמלות עקשנות. לעומת זאת, בצד ימין אנחנו יכולים לראות כתב מלא זוויות. זה חתימה. חתימה של בן אדם שכל הזוויות יורדת לאזור התחתון, אבל שימו לב לירידה באזור התחתון. מה קורה לקו? נהיה עבה מאוד. אם למשל, דוגמה, אתם רואים פציינט אחד נחמד, שהכתב שלו נראה כזאת, יש לו טף שמסתיימת כמו עלה של משמר הגבול. ואתה שואל אותו, תגיד לי, אתה פעם הרמת יד על אשתך? הוא אומר לך, אני לא משהו רציני, תפרים פה, תפרים שם, אבל לא משהו רציני. ואז אתה מבין שידידנו היקר צריך להיזהר ממנו. שימו לב, סממני אלימות מאוד חזקים. מלא זוויות, אזור תחתון יורד למטה בקו עבה, זוהי חתימתו של אדלוף אייכמן. ממש אפשר לראות בתוך כתב היד כמה כוח יש בכתב היד, ואיזה גדם נוצר בסוף באזור התחתון של אותו אדם. החוט. רבותיי, החוט הוא דיפלומטי. כתב חוטי נמצא בדרך כלל אצל אנשים פוליטיקאים, אצל אנשים שלא אוהבים לעבוד הרבה. אם החמור והזרזיר יבואו לנסות להתקבל לממשלה, אז החמור יכתוב כתב יד, והזרזיר והשועל יכתבו כתב יד. איך ייראה הכתב של השועל? חוטי. דוגמה לקו חוטי יש לי, אבל דוגמה לשועל כותב, לא. אבל זה בדיוק מה שאנחנו נלמד. איך אנחנו יכולים לזהות יותר את השועלים, כאשר החתימה שלהם היא חתימה דיפלומטיות. פיקחות, גמישות, אנשים שמסוגלים לעבוד מתחת ומעל הדברים. לא נכנסים לפרטים. יש להם הרבה אינטואיציה ודמיון, כושר אלתור, תנופה, קיצורי דרך, יש להם יכולת חמקמקה, אנשים מניפולטיביים מאוד. בואו נתחיל לאט לאט עקב בצד אגודל. אתם רואים חתימה, שהחתימה כולה בחוט. זה בחור צ'יק אחד שהחליט לחתום באנגלית. מי שיצליח לזהות יצליח, מי שלא יצליח די לחכימא ברמיזא. אבל זה פוליטיקאי, שהפוליטיקאי זה אמר, אני חותם באנגלית. למה הוא החליט לחתום באנגלית? בגלל שהוא איש העולם הגדול. אני איש העולם הגדול, אני יותר חותם באנגלית. ועל החתימה שלו ממש אפשר לראות את החוט. האם הכתב שבצד ימין למטה אתם מזהים חוט או קשה לכם לזהות את החוט? תסתכלי בכתב העליון, תורה החתימה, A, B, מה יש אחר כך? חוט. כן. תסתכלי את האות ד' בצד שמאל במילה די. רואים לך אות כתובה? עם איזה חוט קטן. תסתכלו את האות ל'. תראו גם כמה שהקו דק. בדרך כלל, הקו הוא מאוד דק. בואו ננסה עכשיו ככה ניסיון. יש פה אנשים שכותבים. תנסו לבדוק על כתב היד אם אתם מזהים נקודות קטנות בתוך כתב היד. הנקודות האלה מסמלות סוג של רגישות בגוף באזור מסוים. כן. למשל, דוגמה, בן אדם בא היום עם כאבי בטן לשיעור, או בן אדם בא עם כאבי ראש. איפה אנחנו נראה את הנקודה? באזור העליון. אם ידידנו היקר הלך ברחוב ודרך על קוץ, אוי ובוי, לא נורא, אז הוא מגיע לשיעור שלנו עם תחבושת. אז אתה יודע שידידנו היקר, אנחנו יכולים לראות אצלו נקודה דווקא באותו אזור. דווקא באותו אזור. אותו דבר, אם תשימו לב, גם אם אתם יכולים לראות כאן איזה סוג של נקודה, זה לא מגיע מהדיו, זה מאוד מעניין. אם זה היה מגיע מהדיו, זה היה אמור להישאר דווקא באותו אזור. אנחנו נרחיב על העניין הזה של מחלות בכתב היד, איך אפשר לזהות אותם, אבל כטיפ, זאת הנקודה. זאת אומרת, אם אתם תראו למטה בקו התחתון איזה מין תמיד נקודה חזקה למטה, או שהנון סופית פתאום ממשיכה עם איזה קו קטן, תשאלו את הבן אדם, תגיד לי מה יש לך ברגל, ואז הוא יגיד לך, יש לי אצבעות. תגיד לו, יפה, לזה אני התכוונתי. אבל לפעמים אתם תראו רגש שיש בקו הרגל אצל האדם.
כמר, שימו לב על האותיות. בואו ניקח למשל דוגמה את האות A. אבל אם תשימו לב, האות A מאוד מקומרת. את המילה למשפחה מקומרת. המילה הגדול, האות למד, מכסה על כל המילה. כשבן אדם הולך ברחוב, הוא שומע פיצוץ, הוא אומר בום, אז הוא עושה וואי, נכון? אתה מנסה לגונן עליך. הכמר מסמל סוג של הגנה וסוג של הסתרה. היא לא יורדת, היא עולה למעלה. בדרך כלל כאשר אותיות קופצות מהאזור האמצעי למעלה, זאת אומרת שהאדם אומר אני רוצה לצאת מהשגרה. אבל איפה לצאת מהשגרה? לאיזה כיוון? לכיוון העליון. אני רוצה להיות קצת יותר שכלי, רוצה לצאת מהשגרה לכיוון האינטלקטואלי. אבל יש אנשים שרוצים לצאת מהשגרה לאן? לאזור התחתון. מה אומר הכמר? במקום רגש יש שיקול דעת. אם הקערה מסמלת רגש, הכמר יסמל את ההיגיון. את ההיגיון שמשתלט על הרגש. הכמר מבטא הסתגרות, התגוננות ובקשת מחסה. זהו אחד מסימני ההסתרה, העמדת פנים, מלאכותיות. אנשים שמחפשים לגונן. אם אנחנו נסתכל על האות A, שדיברנו מקודם בכמר, האות A בדרך כלל מבטא ההבדל. יש לאות A חלק פנימי ויש לאות A חלק חיצוני. יש את הכמר של האות A ויש נקודה בפנים. האות A מסמלת כחלק מדמות האם של האדם. מה זאת אומרת חלק מדמות האם של האדם? האות A מסמלת את האימא. הצ'ופצ'יק הקטן שנמצא בתוך האות A מסמל את ההתחקות שלי כלפי אימא. דוגמה, אם האות A מקומרת והצ'ופצ'יק שבתוכה גם כן מקומר, אז אימא שלי הייתה כזאת. אני הולך בדרכה, ממשיך להיות את ואימא שלך אותו דבר, בעלך צודק. עכשיו, אם האות A היא מקומרת מאוד, אבל במקום כימור יש רק נקודה, אז זאת אומרת, אני ואימא, אימא הייתה כזאת, אני לא רוצה להיות כמו אימא. אם תשימו לב כמה דוגמאות, תסתכלו את האות A במילה לנשמה. אתם רואים שהאות A מנסה לברוח, נכון? זאת אומרת, אני מנסה לברוח קצת מדמות האם. תסתכלו את המילה A במילה משפחה. הצ'ופצ'יק מתקרב לכיוון השני. זאת אומרת, אני עדיין מחפש את דמות האם שלי, עדיין מחפש אותה. והצ'ופצ'יק למטה באות A מחובר. תרגול קצר. הנה לפנינו כתב. האם הכתב הזה הוא של פוליטיקאי, של רסר קשוח, או של אימא רחמנית? יפה מאוד. זהו חוט, זהו פוליטיקאי. רסר קשוח, איך ייראה, צריך להיראות כתב ידו? זוויות. אימא רחמנית, איך יצטרך להיראות כתב ידה? קערות, קערה, חיבור, נחמד ונעים. יכול להיות שהאימא יכולה להיות גם אימא רחמנית, גם רסר קשוח וגם פוליטיקאית? נגיד שכן. אז מה אנחנו נראה בכתב ידה? הכל, גם זוויות, מתי שהיא נמצאת עם הילדים הזה, אימא רחמנית, מתי שהיא נמצאת בכנסת, היא מדברת מפה ועד הודעה חדשה, ומתי שהיא נמצאת בצבא, היא אומרת הקשב ועוצרת את החיוך שלה בצורה מאוד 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 קשוחה. כתב מספר 1, כתב מספר 2, כתב מספר 3. כתב מספר 1, האם אנחנו נאפיין את האדם בכתב כערתי? אפשר לראות שהכתב הוא מאוד כערתי. כתב אחד מאוד כערתי.
יופי, אני שמח שאתם מתעקשים איתי. זה נכון, הכתב הזה הוא כתב מאוד זוויתי. ניסיתי טיפה לבלבל אתכם לראות אתם עדיין עקשנים, אבל זה בסדר גמור. הכתב הזה הוא זוויתי, אין פה קערות. אין, הכתב מאוד זוויתי. אם תשימו לב, גם בשבע שכתוב שם 79, השבע גם כן היא שבע של רסר כזה. מספרים, כאשר מספרים כתובים בצורה מאוד יפה, האדם טוב בחשבון. מספרים כתובים בצורה מסודרת, אדם לא בחשבון מתמטי של משוואה ריבועית או פיתגורס וכל הדברים האלה. בחשבון סדר וארגון על החשבונות, סידור משרד כמו בן אדם, שלא יהיה בעיות. כתב מספר 2 אנחנו יכולים לראות שהוא מאוד חוטי, נכון? קמר, יפה מאוד. כתב מספר 2 הוא קמר. וכתב מספר 3 אנחנו יכולים לראות שהוא מאוד חוטי, נכון? מה שאנחנו יכולים לראות כאן, זה באמת כתב חוטי. יש מישהו שרואה פה זווית? בואו ננסה לעשות לכם חשבון. תסתכלו בשורה שלישית באות ג' יש לה טיפה זווית? קצת. זווית טונת, קטנה. נכון? אבל היא לא ממש זוויתית. עיקרון, אנחנו צריכים ללמוד את מה שלמדנו בהתחלה. ומה שלמדנו בהתחלה הוא הסתכלות במבט ראשוני. בואו נעשה 2-3 תרגילים ונסיים. אם תשימו לב, דיברנו על הנקודות האלה שנמצאות באזורים. הנה אתם יכולים לראות כתב שהגדלתי אותו ולראות את הנקודות. כאן נקודות מאוד מאוד חזקות. מה הדבר שהכי מפריע לכם בכתב הזה? אתה בא לבן אדם ואתה אומר לו, תשמע אדוני, אתה טעית. הוא אומר לך, אני לא טעיתי. יש כאלה שכותבים, טועים, שמים סוגריים, ממשיכים לכתוב. אלה אנשים שאומרים, חבר'ה, אני טעיתי, מודה בטעות שלי, ואני חי עם זה. יש אנשים שהם טועים, הם מוחקים, שלא יישאר אפילו זכר מהטעות שלהם. איזה אזור בולט בכתב? אמצעי, יפה מאוד. קר, קמר, חוט, זווית. קערה, יפה מאוד. אתם רואים את המילה הראשונה, המצב? יש למן אינבל, נכון? יש לה אינבל כזה. בדרך כלל האינבל הזה מסמל קנאות. זאת אומרת, יש לה הרבה רגש, היא מוכנה לתת, אבל אם היא תראה שהעיניים שלו מסתכלות למקום אחר, היא תגיד לו, כתוב בתורה שצריך לשמור על העיניים. והיא תלך לרב, והיא תסביר לרב שמה שהוא עושה זה לא בסדר. המם מסמלת יותר קנאות ספציפית לבעל. כן. מה דעתכם על הכתב יד הזה? אני שואל אתכם, הילדה הזאת, ילדה טובה? מרובעת, נכון. אם אנחנו נסתכל גם על כל הכתב, כל הכתב נותן לי צורה של ריבוע. אתם רואים? כשאני מסתכל על כל הכתב בתור כתב, כל הכתב נותן לי צורה של ריבוע. כאשר כל הכתב נותן לי צורה של ריבוע, יש כאן סוג של היסטריה, סוג של בן אדם מרובע. אם תשימו לב מה הדבר הכי בולט שיש לנו בכתב הזה? מרווחים מאוד גדולים. ככל שיש מרווחים יותר בכתב היד, יותר יש יותר שתיקה. ידידנו היקר כותב, אבל הוא לא רוצה לכתוב הכל, הוא מעדיף יותר לשתוק. כאשר כתב היד מאוד צפוף, זאת אומרת, האדם אין לו חופש, הוא מרגיש מחנק. החלק שלו עם הסביבה הוא חלק שהוא מרגיש מאוד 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 חנוק. אנחנו נקדיש שיעור שלם על הנושא של מרווחים בין שורות, בין אותיות. תודה רבה, לילה טוב, ונתראה בעזרת השם בסייעתא דשמיא בהרצאה הבאה.